יש רגעים שמקבלים חיוכים בשמיים, אבל לפעמים לא מבינים ודוחים בידיים. כשמבינים מאוחר, אי אפשר להחזיר את החיים עם הרגש נקי להעיר. החיוך נעלם, ואיתו גם שמחה, ובכלוב של השקר נכנסה נשמה. כלוב של זהב ונוצץ מדמיון, אבל חשוך וחנוק שמביא שכרון. מנסים להשתיק רעבון הנפשי, להכיל בכרך מתוק ונוצץ הגשמי, אבל נשמה מחפשת את רגש, חיבור אמיתי שיאיר לה כשמש, מחפשת חיוך שישקיף החיים בשמחה ובאושר, להרגיש מבפנים. כמה אומלל בן אדם הטועה, לשקר לנפשו עם היצר נבזה, להחליף האור האמיתי הנצחי באור של זהב חד פעמי. חזק ברוך.